שלום לכם, טקס פרסי התיאטרון ביום שישי, משרתם של שני האדונים בקאמרי. אילן שחורי מדריך אותנו אל המושבה האמריקנית ותחנת הרכבת הישנה של תל אביב, ואנשים בעלי צרכים מיוחדים מופיעים על הבמה בפסטיבל שכולו בשבילם. אז אמר מתחם תחנת הרכבת הראשונה בין יפו לתל אביב והמושבה האמריקנית הסמוכה אליה עוברים בימים אלו מהלך והם הופכים להיות אזור הביקור היוקרתי של תל אביב. מי שעורך סיור מיוחד באזור הוא העיתונאי אילן שחורי, שגם חוקר שנים רבות את תולדות תל אביב ויש לו עוד מהדוקטורט. שלום אילן. שלום, ערב טוב. בוא נדבר רגע על המתחם הזה של תחנת הרכבת הישנה. קודם כל, מי ייסד אותה? למרבה ההפתעה, ג'ון נבון, קרוב משפחה של נשיא החמישי, כבר בסוף המאה ה-19. של יצחק נבון, בהחלט, ירושלמי. כבר בסוף המאה ה-19 הוא הגיע לסולטן הטורקי והציע לו להקים רכבת בין יפו לתל אביב, אחרי שיום שלם הייתה הליכה או הליכה על חמורים וגמלים, וכאשר הרכבת החלה לתפוס תאוצה בעולם, הוא הביא אותה לתל אביב, קנה את הזיכיון, נכשל, מכר את זה לחברה. זה מה שאנחנו רואים עכשיו בתמונה? זה האזור כן, הזה? כן, זה הפתח של אזור הנוסעים. ב-1892 חברה צרפתית במשך שנתיים פתחה את הרכבת, התחילו לנסוע בה. הבעיה היא שמשך הנסיעה לקח קצת זמן. כמה זמן? יותר מאשר היום? אם הנהג הקטר היה נוסע, מספרים שהוא נוסע לדרך לירושלים, בדרך ראה אנשים הולכים, אמר להם, בואו תלו איתי לרכבת. אז אמרו לו, היום אנחנו ממהרים, לא נבוא איתך. זה לא השתנה מאז, אילן. אגב, אותו מסלול שנוסעים היום לירושלים בחלק על הגישה העות'מאנית. מה שהם עשו, הם לא חפרו בתוך הערים, עשו איזה 30 קשרים, ולאותם קשרים האלה אנחנו נוסעים היום. רגע, אז כמה זמן לקח אז לנסוע בין יפו לירושלים? בחמור יום שלם. וברכבת? 4.5 שעות. אוקיי. 4.5 שעות, אבל זה היה תפנית דרמטית. אוקיי. אגב, גם היום זה לא פחות, בואו נהיה הגונים. כל אזור מתחם התחנה התחדש מזה 8 שנים, אחרי שרון חולדאי חשף את המקום בעצם, והוציא משם מתפרות לבגדי דגמ"ח של הצבא, ואז נחשף המקום, היו שם עבודות, המקום הזה נפתח בצורה פורמלית בימים האחרונים. מה יש שם? מי שבא לשם? יופי של מקום. קודם כל זה מרכז בידור ותרבות. אוקיי. יש שם כמה בניינים של תחנת הרכבת המקורית, אזור הנוסעים ואזור הסחורות. שזה מקסים. שזה יוצא מן הכלל, okay. פאבים ומסעדות וגלריות okay. וחנויות. ולזה מתחבר מפעל אדיר, גם כן של סוף המאה ה-19, מפעל הלבנים של משפחת וילן הטמפלרים, שגרה כמה מטרים יותר דרומה, עברה את הכביש והקימה בסמוך לתחנת הרכבת את מפעל הלבנים שלה, 16 בתים, 16 מבנים. 16 המבנים האלה, עם אזור הבתים של התחנה, זה מתחם התחנה. זה בעצם איזשהו סוג ככה, אתה יודע, זה הופך להיות, מזכיר ככה את סוזן דלל, איזשהו סוג של מרכז תרבות מתחרה כן, כזה? כן, אני חייב להגיד לך ליאת, אני מגיע לשם בשבתות, הולך לפאב בקומה השלישית, יושב, רואה את השקיעה, רואה את נוף הים, אחרי סיורים לפעמים התשעים של האזור, זה מקום מקסים. Okay. עם האוויר, גם לא רק אווירה של צבע, גם אווירה של אוויר טוב מהים. Okay. אני חושב שזה יהיה אחד המקומות היפים ביותר בתל אביב. עכשיו בוא נדבר על המושבה האמריקנית, שחוץ מזה שהיא הפכה להיות נכס נדל"ני מניב ביותר, וכמו שאמרת לי קודם, היה צריך, מי שלא קנה שם דירה לפני חמש שנים, פספס. מה היה שם במושבה האמריקנית? מי הקים אותו? קודם כל זה אמריקה בתל אביב. איפה שמעת על אמריקה בתל אביב? במאה ה-19, מתחילת המאה ה-19, התחילו להגיע הנה קבוצות של פרוטסטנטים, אוונגליסטים, שראו בארץ ישראל מטרה לבוא הנה לעזור ליהודים, אם יעזרו ליהודים, המשיח ז'יזוס יגיע שוב. Okay. 1866, בחור כריזמטי מאוד, גם נגר, גם אמן, גם מטיף בשם אדמס, מביא קהילה של נוצרים אוונגליסטים במדינת מיין בארצות הברית, הם מכינים את כל הדברים שלהם, את כל הרכוש שלהם, את כל בתי העץ, מגיעים לחוף יפו, קונים חלקת אדמה ובונים שם, את הכפר שלהם, את המושבה שלהם. רגע, הם משחזרים את המושבה מאמריקה? לא, הם בונים את הבתים במיין, מפרקים אותם, שמים על אונייה בשם לית צ'פיין, ובונים אותה פה ביפו, בצפון יפו. הבעיה היא שאחרי שנה הוא היה מאוד שיכור בבוקר, היה מכה את האנשים, אנשים ברחו ממנו. חלק ברחו לחוף הים, מצאו איזו אוניית קיטור ראשונה, נסעו איתה חזרה לארצות הברית. ברחו. ברחו ממנו, כי הוא הרביץ להם. המנהיג הדתי הדגול. כן, המנהיג הדתי, ובדרך על האונייה הזאת הם פגשו במקרה את מארק טוויין. לא נכון. ומארק טוויין כתב עליהם ספר מקסים, עשה את התענוגות שלי לארץ הקודש. שהוא בעצם מבוסס על סיפורה של הקבוצה הזאת. הוא מבוסס על הביקור שלו בארץ ישראל, ופרק אחרון מספר את סיפור הקבוצה. ב-1942 בחור צעיר בשם ריד הולמס יושב במיין, לידו יושבת אישה זקנה, והוא רואה מגן דוד גדול על הבגד שלה, שואל אותה מה זה, היא מספרת שבגיל 12 היא ברחה מהארץ. הוא יושב וחוקר אותה לימים, הוא כותב ספר מקסים בשם הנחשונים, מגיע הנה למקום, קונה בית, משפץ אותו, ומגלה קורה שלמה שהבית הזה היה של אחי סבו.
הבית שהוא הקים זה המוזיאון מיין. במושבה האמריקאית הזאת יש היום את הכנסייה הלותרנית, שלימים הטמפלרים התיישבו שם, מקום של הברון יוסטינוב, הסבא של פיטר יוסטינוב, המקום שבו מלון הכי חשוב, הכי יפה בארץ ישראל בתקופה היא, מלון ירושלים. בכלל, ב-1870 הטמפלרים יורשים את המושבה האמריקאית ויושבים שם. זו המושבה השנייה של הטמפלרים, אחר כך באה שרונה. אוקיי. וכל מי שירצה לשמוע את הדברים המקסימים האלה יוכל להצטרף לסיורים שאתה מדריך באזור המקסים הזה? או לבקר באתר שלי, מיי תל אביב, ולראות את כל הסיפור במלואו. אילן שחורי, תודה רבה לך. תודה רבה. בהצלחה. אנחנו...